עובדים קצת ליד הכנרת, ברוך השם, רואים את המים של הטהרה, נחנפים מתן תורה. אנחנו נגיד איזה משהו, הקטע המפורסם של קרלבך, שהרבה אנשים שרים על זה בכל ליל שבת. מוישה ואהרן בחרב ויינם ישמי יין וקוירה ישמו בבואי תרתנים לעצמם קוירים היי קוירים אל השם ויינם וימידו נן ידבר עליהם שומרי עידוי סף וחרבו מבויק נובובו סבבן לומוי השם אלוהי קייני עטוב אני שם קיינו ישראל יישו לובן ונובובו יקרים הלא לי לא ישם רואי ממי השם אלוהי קייני וישתחווי ליאב הבקות שוי כי קודש השם אלוהי קייני לא ראים ליים לא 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 אין נאין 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 שם בסקויין דש אין נאין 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 אני אגיד משהו מדבר קטן, מה שאמרתי. כולה על ממועידו בשבת ניתן תורה. ובאמת בכל שבת חוגגים את מתן תורה, בליל שבת זה בריאת העולם, בשבת הבוקר איסנוח מוישה במתנס חלקוי, בסעודה שלישית. חוגגים עטו איך ודשים איך עוד השבת אל העתיד. אז יכול להיות, כולה על ממועידי, הרי יודעים שמתי שקוראים פרשת בו זה פסח, קוראים פרשת בשלח זה שבת שירה. אבל כולה על ממועידו, אפילו שלא יתחבר, אבל בשבת יתרו יש התעוררות מיוחדת, שכולם יכולים להתחבר לקדושת התורה. השם יעזור שכולנו בשבת הזו נזכה לקבל את התורה, וממילא נזכה לכולם נשרפו ישועות רפואות, ונזכה לכל הישועות. שבת שלום.